ספר. במסגרת המתווה, התלמידים ילמדו בקבוצות של עד 20 תלמידים, לפחות יומיים בשבוע, כאשר כל מורה יוכל לפגוש עד 4 קבוצות תלמידים. במשרד החינוך המליצו למורים לתת קדימות להכנה לבגרויות החורף, או למקצועות שקשה ללמדה מרחוק. המתווה הזה הוא עקום מהיסוד שלו. משום שלא התייעצו לא עם המורים ולא התייעצו עם אנשי סגל אקדמיים שמבינים ואנשים שבשטח. ליבי עם המורים וליבי עם התלמידים. מחר אנחנו חוזרים ללימודים, הם לא יודעים מתי הם מתחילים, הם לא יודעים מתי הם חוזרים, הם לא יודעים מה צריך להביא, כלום. בינתיים התחלואה במגמת עלייה, בעיקר ביישובי המגזר הערבי, באום אל-פחם, ריינה, יפיע, ושכונות בחורה, כסייפה, נכנסים היום לסגר נוסף. החל מחמש, נוחו מחסומים בכניסות ליישובים האדומים. מיותר הסגר. אם האנשים הבינו מלכתחילה שצריך לשמור ולשים מסיכה ולשמור על הניקיון העצמי, לא היינו מגיעים לסגר הזה. פרויקטור הקורונה נחמן אש אמר לאחרונה שסגר שלישי בלתי נמנע. היום הוא ביקר בנצרת והתייחס לכך. אני מבין את המשמעות הקשה של הסגר. זה לא עונש. זה כלי כדי להוריד את המחלה. מלבד זאת, אחד הדברים שמדגים מאוד את משרד הבריאות ב-24 השעות האחרונות, אלו התמונות שראינו אמש עם פתיחת הקניונים. מ-7 בבוקר אני פה, תור מטורף. עומס, צפיפות, תורים ואי שמירת מרחק, כל זה מחוץ לחנויות. תמונה של אינה מבשרת טובות לגבי הפיילוט ולגבי הצלחת הפיילוט, עם התקהלות רבה מאוד, אני מאוד חושש, שזה עוד אירוע שעלול להגביר את התחלואה. ולכן אני צריך לחשוב האם נמשיך את הפיילוט ואיך. בעוד כשבועיים החל חג החנוכה, ומסתמן שבמשרד הבריאות כבר המילים איך להתמודד עם ההתקהלויות שהחג יזמן, כאשר הגבלות נוספות ואף סגר, שוב, נמצאים על הפרק.